כולם יודעים שהמפתח למכירת נכס זה מיקום, מיקום, מיקום. אבל זה לא המפתח היחיד. אני רוצה לחשוף בפניכם מספר פרמטרים חשובים שיעזרו לכם במכירת הנכס. יש מוכרים שבוחרים לעבוד לבד, או שבוחרים את הסוכן הלא נכון, ועושים טעויות קריטיות בדרך למכירה. תמחור לא נכון של הנכס שלכם זו הטעות השכיחה ביותר. תמחור גבוה מדי יחסית לשוק יגרמו לנכסים מתחרים שלכם להיות אטרקטיביים יותר ולעזור להם להימכר מהר יותר. תמחור נמוך מדי יגרום לכם להפסד כספי מיותר. תמחור נכון של הנכס שלכם מחייב מקצועיות. יש להתחשב בתנועות השוק, דרישות הקונים, מצב הבית ומיקומו. כל הגורמים האלה יילקחו בחשבון בזמן שאני אתמחר לכם את הנכס. הטעות השנייה היא הכנת הנכס למכירה. קונה המגלה ליקויים בנכס הופך לחשדן ומחפש עוד ליקויים. לדוגמה, עומס של פריטים בנכס שלכם ומסביב לו, כניסה לא מטופחת וכולי, יגרמו לנסיגה של הלקוח. תזכרו שהלקוח חייב לחוות את הנכס שלכם בצורה המיטבית, וזה התפקיד שלי להדריך אתכם כיצד להשיג מטרה זו. שיווק יעיל הוא גורם קריטי שלרוב לא מנוצל על ידי המוכרים. עבורי זו משימה ראשית במכירת הנכס שלכם. זה מתחיל בצילום איכותי של הנכס, וזאת על מנת להבליט את היתרונות שיש לנכס שלכם מול מתחרים. יש להשתמש בשיווק המסורתי, עיתונות פלוס גלויות, ולא לשכוח את השיווק האינטרנטי. פרסום ממומן בפייסבוק ובגוגל, והפעלת כל הסוכנים של רימקס ואחרים למכירת הנכס שלכם. מוכרים רבים מתפשרים על נקודות רבות לפני קיום משא ומתן אמיתי, והמלצתי להשאיר את נושא המשא ומתן עבורי. התפקיד שלי הוא לבצע את העסקה המיטבית עבורכם, שכוללת מחיר נכון, תאריך יציאה ופריסת תשלומים, שכולם כמובן לשביעות רצונכם. בחירת הסוכן הנכון, תמחור נכון ומדויק, שיווק אגרסיבי בכל החזיתות וניהול משא ומתן מעמדת כוח,